ממשיכים. בתור אבא טרי, גם אני יכול לאשר שלידה היא אחת החוויות הכי מרגשות ומשמעותיות בחיים. היא גם אחת הכואבות שבהן, ליולדת כמובן, לא לאבא, מה זוכרות הנשים עצמן מהתהליך ואיך זה קשור לאפידורל. הנה מה שגילה דוקטור ערן חיות. שמי ערן חיות, אני חוקר בתחום הפסיכולוגיה הקוגניטיבית מהאוניברסיטה הפתוחה. הפסיכולוגיה הקוגניטיבית חוקרת את התהליכים שלמעשה תהליכי הסחילה שלנו, זיכרון, איך אנחנו מאבדים אינפורמציה, איך אנחנו מחשבים, איך אנחנו מקבלים החלטות ואיך אנחנו זוכרים. אני באופן אישי פגשתי את המחקר של פסיכולוגיה במקרה. זאת אומרת, הלכתי ללמוד מדעי המדינה ונפגשתי בקורס של פסיכולוגיה קוגניטיבית. וזאת הייתה אהבה גדולה, כי פתאום הבנתי שהמון שאלות שהיו לי, אפשר לנסות לבחון אותם באמצעים מדעיים. מה שלומך? בסדר, תודה. אחרי לידה שנייה, נכון? נכון. איך את מרגישה? בסדר. המחקר הזה למעשה דן בשאלה איך נשים זוכרות את חוויית הלידה שלהן. איך הייתה הלידה? הלידה הזאת הייתה לא קלה כמו הראשונה. הראשונה, איך הייתה? הלידה הראשונה, ישר לקחו אותי לחדר לידה ואפידורל, ותוך 3-4 שעות ילדתי. נתנו לך את האפידורל לפני שהתחילו הכאבים החזקים? כן. בלידה יש המון אירועים, יש המון כאב, אבל יש גם שמחה ותקווה, יש עצב וחרדה. בסוף נולד ילד וזו הצפה מאוד גדולה. אנחנו ממפים בריל טיים את החוויה של הלידה. ואז יש לנו נתונים או רקורדס על מה הייתה החוויה שלהם, כמה כאב להם בכל שלב ובכל שלב של הלידה. את זה אנחנו יכולים להשוות לחוויה שהם יזכרו. אז אם עכשיו אני אשאל אותך כמה כאב סך הכל? סך הכל... מ-1 עד 100. בוא נניח 70, משהו כזה. והקודמת? בכלל, שום דבר. אז בעצם אתה יכול להגיד שהאפידורל, לא רק שהוא מוריד את הכאב בזמן הלידה, אלא הוא פוגם בזיכרון של הלידה, באופן שנשים שקיבלו אפידורל יזכרו פחות את הכאבים שהם חוו. כי זה מבוסס על השיא ועל הסוף. והסוף למעשה מוריד או מאלחש את הכאב שנזכר. המדע של הפסיכולוגיה הוא מדע צעיר, וחלק גדול מהשאלות האלה שאנחנו שואלים, אין לנו תשובות. והמון מחקר צריך עוד לעשות כדי שנגיע באמת להבנה יותר מורכבת, יותר מעמיקה ויותר יציבה של מה זה נפש האדם. יש לא מעט אנשים שאומרים שהטכנולוגיה כבר כמעט וחיסלה את כתב היד, שאנחנו לא כותבים, אלא בעיקר מקלידים. אבל פרופסור